המדרשים מופיעים בספר הישר. ספר הישר מדבר על שני אירועים שקרו לפני שיוסף בכה פעם ראשונה. כשהתורה כותבת, מדבר על זה ספר הישר. האחים לוקחים את יוסף וזורקים אותו לבור. יוסף נמצא בתוך הבור, והאחים יושבים מרחוק. ויקרא יוסף מתוך הבור אל אחיו ויאמר עליהם, מה עשיתי לכם ומה חטאתי? למה לא תראו מפני השם בעדי, הלא אנוכי עצמכם ובשרכם, ויעקב אביכם אביהו? ולמה תעשו לי הדבר הזה היום, והכתיסו פניכם לפני יעקב אבינו? והוא צועק וקורא אל אחיו מתוך הבור ויאמר, יהודה, ראובן, שמעון ולוי, אחי, שאוני, הוציאוני ממחשכים אשר שמתם אותי בו, וראו היום את פני השם ואת פני יעקב אבי. ואם חטאתי עליכם, הלא בני אברהם, יצחק ויעקב אתם, אשר אם ראו יתום עליו ירחמו, ואם רעב יאכילו לחם, ואם צמא ישקו מים, ואם ערום יחסו, ואיך אתם לא תרחמו על אחיכם, כי עצמכם ובשרכם אני? ואם חטאתי עליכם, הלא תעשו בעבור אבי. ויוסף מדבר כל הדברים האלה מתוך הבור. והיא צועק ובוכה בתוך הבור. ויאמר יוסף, מי ייתן וידע אבי היום את המעשה אשר עשו לי אחי, ואת הדברים אשר דיברו אלה היום, וישמעו אחיו את צעקתו ואת בכייתו בתוך הבור, וילכו אחיו והתרחקו מן הבור, למען לא ישמעו את צעקות יוסף ואת בכייתו בבור. לא יכלו לשאת את הצעקות והדמעות של יוסף, עזבו את המקום שלא לשמוע אותו צועק. בתורה אין מזה זכר. בתורה כתוב, זרקו אותו לבור והבור ריקן בו מים. המדרש כאן מספר סיפור מאוד ארוך. מדיינים הגיעו לשם, חשבו שבבור הזה יש מים. הם ניסו לשאוב מים, פתאום יצא להם בחור. הם מסתכלים, מי אתה, מה אתה, הוציא אותו מהבור. אמרו, ראו, לא ראו דבר כזה יפה בחיים שלהם. באו השבטים, אמרו, מה אתם נוגעים בו? זה עבד שלנו. אומר, זה עבד שלכם? אולי כולכם עבדים שלו. אמרו, לא נכון, הוא עבד שלא נהג כמו שצריך, הענשנו אותו בבור, דו שיח שלם למדיינים, לא ניכנס לכל הסיפור. קנו אותו המדיינים, מכרו אותו, הוא עבר גלגולים. עד שהגיע אל הישמעאלים, הוא יורד למצרים. וילכו האנשים בדרך, ויבואו בדרך אפרת אשר עם קבורת רחל, ויגיע יוסף עד קבר אמו. יוסף מגיע לקבר רחל בדרך למצרים, וימהר וירץ יוסף אל קבר אמו, ויפול על הקבר ויבכה, ויצעק יוסף על קבר אמו ויאמר, אמי אמי יולדתי, אורי וקומי וראי נא את בנך, איך נמכר לעבד ואין מרחם, קומי וראי בנך ואביתי אליו, וראי את דמעות עיניי הנוזלות לחיי, אמי אמי אורי והקיצי, קומי ראי את בנך ובכי אמי על צרתו, וראי את לב אחי האכזרי. וכך הוא ממשיך, נדלק פה איזה קטע ונעבור הלאה. קומי אמי, קומי והקיצי משנתך, וראי את אבי איכה נפשו וליבו עליי ביום הזה. עמדי ונחמי ודברי על ליבו. ויוסף עוד לדבר כדברים האלה, ויצעק ויבק יוסף בכי גדול על קבר אמו, ויכל לדבר, וידום כאבן על הקבר ממר ליבו. הוא פשוט משתנק, נפל על הקבר, לא יכל יותר לדבר. וישמע יוסף כל מדבר אליו מתחת לארץ. ויענהו בלב מר ובקול בכי ותחינה כדברים האלה. בני בני, יוסף בני, שמעתי את כל בכייתך ואת כל צעקתך, ראיתי את דמעותיך, ידעתי את צרתך בני, וייצר לי עליך. ויוסף לי יגון רב על יגוני, ואתה בני, חכה אל השם ויתחולל לו, ואל תירא כי השם ממך, הוא יציל אותך מכל צרה. קום בני, לך למצרים עם אדונך, אל תירא כי האלוקים ממך בני. יש עוד המשך, אבל אלה הדברים שקשורים אלינו. אם מצאנו את הפסוקים בתורה, יש לנו כאן שני מדרשים שלא כתובים בתורה, אבל המדרש מספר לנו איזה דמעות ואיזה בכיות בכה יוסף בתוך הבור, איזה דמעות ואיזה בכיות בכה יוסף על הקבר של האמא שלו בדרך למצרים. כל מי שקורא את הפסוקים האלה שואל את עצמו שאלה אחת.
יוסף הוא הבוכה. מכל השבטים מצא